الدائري السابع الملك فهد مضروب الشارع. ها؟ شوف الملك فهد الشارع مضروب. אתה חושב שעד שמסיים כולם הוא לא... מינימום אוטובוסים 20, מה הלכו? מינימום אוטובוסים 20 הלכו. 20 אוטובוסים בערך הלכו. אתה חושב שעד שמסיים כולם הוא לא... מינימום אוטובוסים 20, מה הלכו? מינימום אוטובוסים 20 הלכו. 20 אוטובוסים בערך הלכו. बिल्डिंग नजदीक वो भी देख के गया थले ahí se vio, míralo. Dale, dale. Salva, todo, ahí está.